יש לך את היכולת גם להחזיר את זה למערכות פרסום, נכון? את השורה האחרונה. נכון. זה נקרא... מה שהתחלנו לעשות עם זה משהו חדש? זה די חדש. זה נקרא פואס. Profit on Ad Spend. זה מאחורי הקלעים, תכלס את כל הבלגן שהרגע סיפרת לנו, אתה דוחף למערכות פרסום, ואתה אומר לאלגוריתם, בסופו של דבר האג'נסי צריך לעשות את זה, לך לשם. קודם כל, מעולה, אני שכחתי מזה. חשוב. בחיל הים, איזה באסה להיות אבל. לא, זה מאוד מאוד מעניין שאתה נותן עכשיו לסטנדרט שופינג קמפיין, 10 מקטים, נכון. ואתה אומר לו, תביא לי פואס, או סליחה, תביא לי רואס, והvalue שאתה נותן לו, הוא מאחורי הקלעים מגיע ממך. נכון. לאן הוא ילך? פתאום הוא מקבל value ממוצרים שהם לא ראו value פעם. פואס, לפי דעתי, אם רוצים לשקף נכון את ההוויה, אז הפואס הוא הרבה יותר מדויק, והוא גם סיסמוגרף הרבה יותר עדין, שקצת משהו ביחסי המרה, יחסית למדיה, יחסית ליחסי, אני יודע, returns, אוקיי? משתבש. הרועז לוקח לו זמן להציף את זה. הפואס בשנייה, הוא יורד. תוך שנייה. תוך שנייה הוא יורד. כן.